שלום, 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 אנחנו בעמקי הרים. הספייס הזה המיוחד שיצרנו דווקא כדי לחלוק דברי נועם בחוכמה שאנחנו חולקים בינינו, בין אוהבים, עם כל האוהבים, עם כל האלו שחפצים לבסס את החיים באהבה. אז יוצא שתוך כדי האהבה, תוך כדי החיים, אנחנו לומדים דברים חדשים כל הזמן, והכל, הכל, הכל מתקשר עם האהבה עצמה. רות היא חידשה המון דברים בחיים שלי, ומחדשת לי כל הזמן דברים שפשוט נכנסים לחיים מתוך אהבה ונשארים שם. אחד מהדברים שקורים לי איתה, זה שכל בוקר, אבל כל בוקר, במקום שאני אקום ואני אכין את המטה הארגנטינאי או אורוגוואי שלי ואתחיל פשוט לשתות, אז היא עוצרת אותי אחרי שהיא עושה יוגה או התעמלות או כל דבר אחר שהוא בריא, ומכינה לנו מיץ לימון סחוט, לימון שלם כזה, מיץ סחוט, מים, כן, זו את. אני עושה. ואני לא יודע מה עוד היא מכניסה לזה. ספרי לנו בדיוק מה את עושה, כי אני לא רואה איך את מכינה. אני בסך הכל חותכת אותו לחצי, ומכל הלב לוקחת כף ומציעה את כל הביפנוכו של זה לתוך כוס עד הטיפה האחרונה, אפילו כולל כל הבקבוקונים הקטנים האלה שנשארים אחרי שכל המיץ יצא מהם. יופי, ואז את מוסיפה לזה מים חמים. מוסיפה מים חמים, רותחים, ולאהובי אני שמה כף דבש ככה שטוחה, ואם זה קצת יותר אז צריך לשים לב, כי עדיין צריך להישאר איזה חמיצות שהוא יעשה כזה כי זה בכל זאת לימון, שהדבש לא יהיה הדומיננטי. ולעצמך מה את שמה? לעצמי אני שמה השם ישמור. אוקיי, ואז קורה לי, אני בחיים שלי לא שתיתי כאלו דברים, למי עולה לדעת, אבל לפתע אני מקבל כוס של משקה חם שהטעם שלו פשוט מתפוצץ לי בחייך ומעורר את כל החושים שלי ביחד, ולפתע השכל שלי מתחיל לפעול לפני ששתיתי מטה או שתיתי קפה או שום דבר אחר, מתוך החמיצות של הדבר, לא לדבר על כל הטוב שיש בוויטמינים של זה ובנוגדני חמצון של זה, וכמה שזה עוזר לא לחלות בשום דבר, במיוחד בתקופה כזו, וזה נורא כיף וטענו. לפתע, היום בבוקר, רותי הולכת להכין לנו מיץ לימון, ולא מצאה לימונים. רותי, מה עושים? אין לימונים. ואני כבר התרגלתי, כבר כמה ימים טובים, אני כבר מחכה לטעם הזה מתפוצץ לי בפה. ולפתע, אין לימונים. מה עושים? אם הייתי לבד שותה עדיין את אותו מיץ לימון, והיה קורה שפתאום אין, ואין לי אפילו כבר שכן קרוב בשעה 7:30 בבוקר לבקש ולהעיר, כמו שעבר היותר רחוק הייתה אולי אפשרות. וואו, שעות בשבר. מה עושים? אז באה השאלה. באה השאלה האמיתית. עכשיו, האחריות היא גם על הבן הזוג שהתרגל ואוהב כל כך, מכל הסיבות שהוא תיאר קודם. אז עכשיו באה השאלה, מה אתה עושה במצב כזה? הרי אנחנו גרים על הר גבוה, המכולת לא על יד הבית, לך תדע אם במכולת הקטנטנה יש לימונים היום ובאיזה מחיר מופרך. מה עושים? אני לא רוצה לוותר על הריטואל היפה הזה שלנו, שאנחנו שותים מיץ לימון ביחד בבוקר לפני שעושים שום דבר אחר, ואז מתחילים להבין את העולם ואת החיים פשוט אחרת, מתוך הטעם, מתוך ההתרגשות. אז לפתע אנוכי החכם נזכרתי שאיפשהו יש בקבוק סגור של מיץ לימון משומר, מפוסטר ומבוקבק על ידי אחת מהחברות הגדולות שמוכרים לנו מלא דברים. אני חושבת, אם אני לא טועה, שעלה בדעתי, כי אני אוהבת לדייק, אפילו שזה קצת פרחני ומעצבן לפעמים, וצריך להתמודד עם זה בכל הכבוד לו, שאני חושבת שעלה על דעתי שאולי זו אופציה. מרוב שרציתי שיהיה מיץ לימון.
אז מה שקורה זה שפתחנו בקבוק פלסטיק של מיץ לימון משומן ומפוסטר, ורותי שמה כמות של אותו מיץ לימון בתוך כל כוס, והוסיפה לזה כמו כל יום מים חמים, כאילו זה היה המיץ הסחוט שהיא עושה את זה כל בוקר, ושמה לעצמה סוכרזית וכל פורקריה אחרת דומה, ושמה לי דבש, דבש מדהים. יותר מהרגיל, שזה יבטל את הטעם של המשומר. עכשיו, שתינו את זה. אני שתיתי את זה בכיף בכל זאת. הטעם הוא לא אותו טעם, אבל אתה יכול להתרגל לטעם כזה. ואז המשכנו את הבוקר שלנו כצפוי, ובאיזשהו שלב השארתי את רותי במקום איפה שהיא הייתה צריכה לקיים פגישה, והייתה לי שעה פנויה, וישבתי לחשוב עם עצמי, מה קורה? עכשיו פתחנו בקבוק, בקבוק של ליטר של מיץ לימון משומן. בוא נגיד שגם היום אנחנו לא מספיקים ללכת לסופר לקנות לימונים, ובוא נגיד, זה לא המצב היום, אבל היו דברים כאלו מעולם, בוא נגיד שתקופה, כמה ימים אין לימונים בשוק, או משום מה יש לימונים שמיובאים מי יודע מאיפה במחיר מופרך שאני לא רוצה לשלם. אז איזה כיף יש לי עכשיו מיץ לימון משומר שאני יכול, בכל זאת זה לא אותו דבר, והוויטמינים הם לא הוויטמינים, והטעם הוא לא אותו טעם, ולא מתפוצץ בחייך, אבל כאילו זה עדיין נותן לי תחושה, עדיין שומר על הריטואל הזה היפה שרותי הביאה לחיים שלנו. יש משהו שהוא כאילו שותים את המיץ לימון שהיא מכינה עם כל כך הרבה אהבה, עם משהו שממתיק אותו, עם מים חמים שזה עושה אותו עוד יותר טעים בחורף הזה. ואז בוא נגיד שהיום לא מוצאים לימונים. אם לא מוצאים לימונים היום, מן הסתם גם מחר נשתה מהמיץ לימון המשומר הזה. במחרתיים, אולי שלושה, ארבעה ימים, ומתישהו בקרוב נלך לסופר, ואז נקנה, באמת נקנה לימונים. אבל מן הסתם נחזור לקנות גם בקבוק של מיץ לימון משומר, כי זה כבר נכנס אל תוך העסק. שאם אין לימונים, אז על מנת לקיים את האירוע של שתיית המיץ לימון, של האירוע הזה יש לו, בוא נגיד, ערך בפני עצמו, כי אנחנו שמחים ביחד כשעושים את זה. זה כמה דקות ראשונות של היום שאנחנו נהנים מהם כל כך. אז כבר אפשר לקחת בחשבון שאם לא קנינו לימונים, או אם הלימונים נגמרים, אז בעזרת השם, יש לנו בקבוק אחד או שניים, שלוש, ארבע, חמש, רזרבה של מיץ לימונים מפוסטר ומשומר שמה, בסוף המזווה. אז המשכתי לחשוב, כי אמרתי לעצמי, אבל אנחנו יודעים שכל הדברים הטובים שאנחנו מקבלים מהלימון, לא נמצא אותם באמת, אבל זה דברים נעלמים מן העין. אנחנו יכולים לדמות לעצמנו שאנחנו מקבלים בערך אותו דבר וליהנות ככה ביחד, ואז כבר קנינו 3-4-5 בקבוקים של מיץ לימון משומר ב4-5 לימונים. אז כעבור כמה ימים נגמרים הלימונים ויש גשם, ואז אני אבוא ואציע לך, יאמור אולי זה יקרה, אני אבוא להציע לך, מותק, אולי במקום שניסע מי יודע איפה להשיג לימונים תחת הגשם ועם הקור הזה, בוא נפתח עוד פעם בקבוק של מיץ לימונים משומר. ואני יודע שאתה עשי לי פרצוף כזה שיכאב לי בלב, אבל אני אגיד לך מימור, זה רק לקצת זמן על מנת שלא נרוץ מכאן לשם אמצע חורף גשם, אז תסכימי כי את אוהבת אותי וכי גם את רוצה. אוקיי, אם כבר לא קנינו לימונים, גם את תרצי לשמר לפחות על הטקס, הדבר הזה. אבל מה יקרה אם אנחנו מתעצלים לאורך הרבה ימים? ואז כעבור 4-5 ימים נגמר בקבוק ראשון,
ומה עושים? פותחים עוד בקבוק, הרי קנינו מלא מיץ לימון ושומן. וככה, לאט לאט, קורה שמתרגלים לקחת מיץ לימון מהבקבוק, וכבר יום אחד הולכים לסופר ושוכחים לקנות לימונים, וקונים בקבוקים של מיץ לימון משומר, ואפילו עוברים על יד דוכן הלימונים, וכבר זה לא אומר לנו כלום, כי התרגלנו שבועיים, שלוש, אנחנו על מיץ לימון משומר. אני יודע שאם אני מספר לך את זה ככה, זה נשמע נורא. אבל אם זה קורה במציאות, פשוט מתרגלים. ההרגל עושה את זה. ואז אמרתי לעצמי, וואו, לא רק החוויה של הלימון עצמו, של הסחיטה שאני רואה, כמה שאת צמיחה כשאת מתאכזרת על הלימון הזה ומועכת אותו. יופי, אז, אבל בטח במיוחד כל הזמן, לא רק עכשיו. אבל אנחנו מתרגלים ביום אחד, לפתע שמתי לב מה עוד יכול לקרות, כי יכול לקרות שיום אחד המיץ לימון המשומר נגמר בבית, ואנחנו מתעוררים איזה בוקר, ולימונים ממילא כבר אין כי הפסקנו לקנות. אבל גם המיץ לימון המשומר, לפתע גם הוא נגמר, ואז אנחנו אומרים, מה אנחנו נביא לא במקום הלימונים? במה נשחזר את החוויה של המיץ לימון המשומר הזה? עם דבש ומים חמים. ואז אני נזכר שלפני שנה לאחת מהבנות כאב הגרון, ואז קניתי לה סוכריות בטעם לימון עם דבש, דבש אמיתי או שלא, אבל סוכריות בטעם לימון עם בטעם דבש גם. אז אני אומר, כל הקטע הוא שנרגיש קצת טעם של לימון תוך כדי שאנחנו יושבים על הספה האדומה שלנו במרפסת. אז אני מביא לך סוכריה. אני לוקח לעצמי סוכריה בטעם לימון עם דבש. ואנחנו אוכלים את הסוכריה המאפן הזאת, ולגימה ממים חמים. אז אנחנו לוגמים מים חמים. אנחנו אוכלים סוכריית מאפן לגמרי על הספה האדומה, ומנסים לדבר ככה עם פה מלא ומשהו שכמו סיום. שלא דומה לכלום. שלא דומה לשום דבר. אבל האמת שאפילו לזה אפשר להתרגל, זו הבעיה. עד שאת יודעת מה יכול לקרות במצב כזה, שיום אחד, או שנגמרות גם הסוכריות, כי הרי קניתי רק פעם אחת כמה, כי לאחת מהבנות היה כאב גרון. או שבאמת נמאס לנו מהסוכריות, כי אנחנו כבר לא מוצאים שום טעם בלקום בבוקר ולפני הקפה או המטה לאכול סוכריה. אז אנחנו כבר לאט לאט מבטרים על הסוכריה, מבטרים על הישיבה ביחד על הספה האדומה, כי עכשיו עושים קפה וכבר נכנסים לעניינים ונכנסים לטלפון או נכנסים למסך אחר או מי יודע מה, הכל אפשר. ואז עוברים כמה ימים, שבועות, חודשים, שנים, דורות, לא משנה, עד שמישהו מאיתנו ומצאצאינו נזכר לפתע שפעם היינו הרבה יותר בריאים, והיינו מתחיל את היום בשמחה ועם משהו שמתפוצץ מרוב טעם וכיף בתוך הפה, וזה היה לימונים. ואז אני אומר לך, ממור, את זוכרת שהיית סוחטת לימונים, למה הפסקנו עם זה? ואז אנחנו שמים לב, כן, ואז אנחנו שמים לב לפתע שלאט לאט ויתרנו על משהו שהיה לנו טוב, מתוך לייזינס, מתוך עצלות, רגלות לנוחות, כן, התברגנות כזו שגרמה לנו להפסיד משהו כל כך טוב וכל כך קל. ואז חשבתי, כשכבר הנעתי את האוטו עוד פעם כדי לנסוע לאסוף אותך בחזרה, אז חשבתי שמה שהחזיק אותנו הבוקר, שלא היו לנו לימונים, זה היה זה שבסדר, לקחנו מיץ לימון משומר, אבל ידענו כל הזמן שזה לא הדבר האמיתי. ידענו כל הזמן שאנחנו לא רוצים לוותר על הלימונים שלנו.
טוב לזרוק לעזאזל את זה, הגענו הביתה. ידענו שאנחנו רוצים באמת לימונים. ובוא נגיד, אם עכשיו היה קורה, כמו שבעזרת השם יקרה בימים או בשבועות הקרובים, שלפתע שלג, מלבד הסגר המטופש הזה, לפתע גם שלג, ואי אפשר לצאת מהבית, ואז מבטרים ולוקחים מיץ לימון משומר, או כל דבר אחר, לא משנה. מה שיחזיק אותנו בריטואל האמיתי, אנחנו יכולים לקחת כל תחליף על מנת באופן ארעי לשמור על הסימבוליות של הדבר. נכון? אבל שחלילה לא נשאר עם הוויתור, הוויתור בכלל, הוויתור על הדבר. אנחנו יכולים לשמור עם משהו על הסימבוליות. כל עוד אנחנו זוכרים שמה שאנחנו רוצים זה לימונים, אז יכול להיות שיעברו ככה ימים, שבועות, חודשים, שנים, דורות. אם עדיין החזון של הלימון האמיתי חי אצלנו, אם כל בוקר כשאנחנו עושים לנו מיץ לימון משומר, אנחנו אומרים אחד לשני וכל אחד לעצמו, מי אמור, מה שאנחנו רוצים זה לימון אמיתי. אנחנו מבטרים היום, ואם צריך גם היום, ואם צריך גם היום, בכל הימים שיהיה צורך, מאות בשנים אפילו. אנחנו יכולים לוותר על המעשה עצמו, אבל לא על הסימבוליות שלו, ולא על הזיכרון. כמו שאנחנו מתפללים על דברים ואומרים זכר ליציאת מצרים, כמו שאנחנו לא מבטרים על כל מיני חלומות שאנחנו זוכרים אותם כל הזמן, אם אנחנו זוכרים את הדבר האמיתי כל יום ביום, אז בהזדמנות הראשונה הבית אפשר להשיג לימונים, אנחנו נצא, נשיג לימונים והכל יתחדש כאילו לא פסק מעולם. וזה החלק הכי יפה, כי זה לפתע בום הקפיץ אותי ושמתי לב שזה קורה לא רק עם לימונים, זה קורה עם מלא דברים בחיים, לא רק שלנו, של כולנו, של כל אחד לחוד, של כל זוג, של כל משפחה, של אומה שלמה. הרי היום התפללתי תפילת שחרית, ואמרתי בתפילת שחרית, אמרתי בתחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים. 2,000 שנה עברו ואני מתפלל על בית מקדש, ואני מסרב לשכוח את החזון של בית מקדש. ושנים ארוכות עברו ולא ויתרתי על החלום של אהבת אמת בחיי, וגם את לא. ואז הנה אנחנו ביחד. וכמו זה, כל עוד לא מוותרים על הערך האמיתי של הדברים, אז לא משנה שיש לנו רק תחליפים, רק סמלים, תפילות במקום קורבנות, לכתוב שירים, כמו שכתבתי שנים, לכתוב שירים לאהבה שאין לי, כי אני מחכה לך כל יום ביום, לאורך שנים ושנים ושנים, ולא ויתרתי, ולא רציתי להסתפק בפחות. ואז הנה אנחנו, היום, אוהבים ומאוהבים, ובבגז' שקית ענקית מלאה בלימונים. שכל לימון נראה כמו תפוז ענק. כן. אז אני מאמין שמחר אנחנו לא נצרוך מיץ לימונים משומר ומפוסטר של חברה ענקית שמבקבקת אותו במשהו מפלסטיק. לא, מחר רותי תכין לנו מיץ לימון נורא טעים כדי להתחיל את היום, וזה יתפוצץ לי בפה, ואני אתמלא בהודיה, ובהודה להשם בהודיה גדולה מאוד ובברכה על זה שלא ויתרנו על החלום, שלא ויתרנו על שום חלום. ושאם אתה לא מוותר על חלום, כמו יוסף הצדיק ש20 ומשהו שנה זכר את החלומות שהוא חלם, חלומות מלכות, חלומות ישועה, גם כשהיה בבית הכלא, גם כשהיה עבד, הוא לא ויתר על החלום שלו, ואז החלום מתגשם. אז אני רוצה, ביחד איתך, להזמין אתכם חברים, לקחת בחשבון שלא דיברנו על לימונים בכלל,
דיברנו על החלום שלך, על החלום שלך, על מה שאתה רצית תמיד לעשות ובעוד זה לא קרה, או שקרה אבל הפסיק לקרות מתישהו, מנסיבות חיצוניות לך או פנימיות, על חלום האהבה שלך, על החלום שלך שיבוא הנסיך הכחול על סוס לבן או על מרצדס לבנה, לא משנה, ויציע לך וירצה איתך. כל עוד לא נשכח את החלום ונהיה קשובים לעת הראשונה בה אפשר להגשימו, אז בעזרת השם החלום מתגשם ושום דבר, שום דבר לא נפסד מעולם. רוצה להגיד עוד משהו לחברים שלנו שם? אני יכולה להגיד בהקשר אחר לגמרי של ענייני זוגיות וטיפ שלמדתי על בשרי מאותו מקרה, שתמיד ידעתי שהוא נכון, אבל זה חיזק את מה שידעתי, שהיה מאוד יפה ומשמח, ומשמח בעיניי, שבלי שאפציר, בלי שאשכנע, מבלי, רק מעצם זה שהוא צפה בי בוקר אחרי בוקר, במשך שבועיים וקצת, פשוט עושה את זה עם עצמי, מההתבוננות שלו בי, הוא הבין שזה דבר טוב, ופשוט בוקר אחד הפתיע אותי, הוא שימח אותי ואמר לי, את יכולה לעשות לי גם? וכל בוקר אני רציתי להפציר בו ולשכנע אותו ולהגיד לו אולי, כמו שאני עושה לפעמים בדברים אחרים, והרפאתי והאמנתי שהוא יזהה את הדבר הטוב שיש בהרגל הטוב הזה שיש לי כבר המון שנים, והנה, זה עבד. מיץ לימון. עד כדי כך. כן, אז מיץ לימון חברים. באהבה. מוסיף המון. בחלומות, בחירות. בוא נהיה בני חורים כולנו, ונאחוז בחלומות הטובים רק להגשים אותם. עמקי הרים, תודה שהייתם איתנו. וגם המסר שזה דוגמה אישית, ולא שכנוע במילים, אלא בדוגמה אישית. המון אהבה, שלום.